קצת ההגה, קח. קח. קח שמאלה. קח עוד שמאלה, קח. אתה עולה תכף על הסלע ההיא שמה, אבל לאט לאט פשוט. קח. לאט לאט. קח. עוד. קח. אל תיקח עוד. הוא המחבל הכי טוב. כן? מה הוא עושה? צריך להזיז אותו, הוא מפריע. רגע, עצור. צריך להזיז את זה. אני שמתי. לא טוב, מה? לא צריך. בולט! אתה לא רואה שהוא נוגע בו בפרונט? רחוק משם, אל תשכח. קח, רגע. עוד זה. הוא צריך לתקן עבר. קח, שמאלה, כל הצד. הפכתי בי. יאללה, לדעתי פחות מתאמץ, לא? הוא יותר כבד. המומנט שלו. עוד לא. אתה בקשר איתו? אחורה. אתה עולה שם על הסלע, לאט לאט. זה שבגלגל האחורי שלו, אחרי תהיה אותו. לא, בקד שלי. Rata. תיסעו קדימה. מה קרה? הפעם אתה היום. איך שאתה, שם. שמאלה בסיבוב. מצוין. קח שמאלה. יופי, אתה עולה על הסלע גם בצד ימין, אז לאט. יופי. איך שאתה. מצוין, לאט. מעולה. סע, איך שאתה, עוד לא להסתובב. סע, עוד לא להסתובב. סע. עכשיו תתחיל לקחת שמאלה, מעולה. יופי, אתה עולה על הסלע ההיא שמה לאט לאט, אבל הכל בסדר. סע. מצוין, עוד לא לקחת, עוד לא. סע, עוד, זהו. קח ימינה. כך. סע, מצוין. תיישר, סע, שמאלה קצת. שמאלה. יופי, סע איך שאתה. סע, איך שאתה. סע. תעלה, שמאלה אליי. מה עם זה? שמאלה אליי. מה עם זה? בבקשה, תתקדם. יאללה, איך שאתה תיישר קצת, יופי.